ערב טוב, ברוכים הבאים לעיר אילת ולפתיחת משחקי הילד 2017. ואנחנו שמחים וגאים לקיים את האירוע השנתי המקיף ביותר בארץ לענפי הספורט התחרותיים שאינם אולימפיים, הלוא משחקי הילד הנערכים כאן באילת. אנחנו סיימנו שנה מדהימה, שנה שבה הספורטאים שלנו הגיעו להישגים שאין כדוגמתם בספורט הישראלי, לא האולימפי ולא הלא אולימפי, בכמויות שמדינת ישראל מעולם לא חוותה. שתי קבוצות, 9 שחקנים כל קבוצה, רצים, מנסים להכניס נקודה, חובטים, עושים לתפוס את הכדור. כל שחקן שמגיע בחזרה לתחנת בית, מכניס נקודה לקבוצה שלו. קבוצה שבסוף המשחק הכניסה הכי הרבה נקודות, היא הקבוצה המנצחת. אנחנו מחכים לזה כל השנה. כל תוכנית האימונים שלנו בנויה סביב התוכנית הזאת. נותנים הרבה חשיבות לטורניר הזה, פן בצד המקצועי, גם בצד החברתי, וגם בצד הבינלאומי. יש שני חלקים לענף, ענף הטאקל עם כל הציוד שרואים והטורניר הבינלאומי שאנחנו רואים פה מאחורינו בקיבוץ אילות, הפלג. We become a better team by staying together and then we have a lot of games in 2 days. That's a great experience for us and for other teams as well. We also had the opportunity to make a lot of friends last year. יש 4 שחקנים על המגרש שתוקפים לשער, יש לנו עוד שוער שמגן על השער כמובן, והמטרה היא להבקיע כמה שיותר גולים כמובן. תראה, זה תענוג, אתה מלמד ילדים בבתי ספר, כיתה ד', כיתה ה', כיתה ו', ופשוט משחקים יותר טוב מהמבוגרים, משיגים תוצאות, אתה מרגיש שאתה עשית משהו. סמבו זה ענף קרב רוסי, דומה מאוד לג'ודו. אין ספק שפעילות כמו משחקי הילד מאוד מגבשים את החבר'ה, מאוד תורמים לאווירה גם באיגוד, ואין ספק שזה עוזר לנו לגבש אותם ולהיות כקבוצה אחת. אנחנו כאן עם החברים, ישנים ביחד, אוכלים ביחד, עושים הכל ביחד, זה נותן מוטיבציה לאימון. הקיקבוקס כבר 12 שנה קיבל את ההכרה הבינלאומית, והוא כל הזמן מתפתח, מביאים תוצאות בזירה הבינלאומית, גם בארץ, הכל מתקתק כמו שצריך. בספורט אין הבדל בין אחד לשני, אין הבדל בין ערבי, דרוזי, מזרחי, מוסלם. אין הבדל, כולנו ביחד, כולנו רק באנו להשתתף בענף הזה, ענף קיקבוקס. איילת is the federation of non-Olympic sports in Israel. It improves the understanding of what sport is. Sport is the participation, it's the camaraderie, it's the social activity. התחלתי בתור חוג בשכונה, וזה פשוט התפתח משם ליותר תחרותי. נשארתי בזה, כי היה לי מאוד כיף. זה ספורט שמתאמנים אליו המון, אז בארבע דקות אתה צריך למצות את כל מה שאתה יודע ולהוכיח את עצמך ולעשות המון המון תרגילים ולהיות מדויק, ובשביל זה צריך ריכוז, צריך להיות רגוע, להתרגש במידה נכונה. זה כיף כאילו להתחרות ולעלות על המשטח, כיף להופיע מול אנשים ולעשות את הכי טוב. כדור מים זה משחק קבוצתי, זה משחק שבעצם מי שמפקיע יותר גולים לשני שערים הוא המנצח. את המשחק הזה בדרך כלל משחקים בבריכות, והפעם עשינו היסטוריה והגשמנו חלום והבאנו בעצם את המשחק הזה לחופי אילת, שישחקו אותו בים. בכל שנה אנחנו משחקים באילת, קבוצות באים מכל הישראל, בנגד אשדוד, באר שבע, דימונה, תל אביב. המשחק הזה מאוד מעניין. בטנק זה משחק צרפתי שמשלב יכולות טקטיות וטכניות, ואנחנו באים לפה בעיקר בשביל ללמוד, מה גם יש פה פנאי חברתי ענק. אנחנו באנו לסוף שבוע ארוך באילת, כי אנחנו מכירים את התחרות הזאת משנים עברו, וזה תמיד כיף, זה מגבש אותנו, אחר כך בערב נפגשים, וכיף, פשוט תמיד כיף לבוא פה. בישראל פועלות היום הרבה מאוד ליגות לתחום הכדורשת. הילדות משחקות כל היום באולמות, בחופים, בכל מיני מגרשים, וההנאה מאוד גדולה, וככה הילדות האלה בעצם נחשפות לענף חדש. מי שבא לפה יכול לראות למה כיף. התחברתי למשיכת חבל, כי זה קודם כל קבוצתי. זה עובדים ביחד, אין לבד. אם אנחנו לא עובדים ביחד, זה לא עובד.
זה המון פסיכולוגי והמון סיבולת. מאז שהכנסנו והתחברנו לאיילת, אני חושב שהרמה שלנו, גם רמה מקצועית, עם נחישות ורצון, אנחנו עוד נגיע לעוד הישגים גם בזירה הבינלאומית.